רשת ב' של כל ישראל, הקשר הישראלי, שיחות לילה בנושאים בינלאומיים. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מחשבים, כל העולם מדבר על מחשבים, אבל יש לנו מומחה לעניין הזה. אני אומר לילה טוב לדוקטור טל פאבל. לילה טוב טל. ערב טוב לך ולמאזינים. אתה ראש התוכנית ללימודי פשיעה קיברנטית באוניברסיטת אריאל. אנחנו רוצים לדבר איתך על מדינה באסיה שהחליטה לחסום את גישת משתמשי האינטרנט ללמעלה מ-200 אתרים, ביניהם רשתות חברתיות בינלאומיות. זה נשמע לי מעניין. הלו כולם אומרים שאי אפשר להשתלט על האינטרנט. הנה הוכיחה מדינה בשם טאג'יקיסטן שאולי זה אפשרי. תסביר לנו. כן, אז אתה יודע, זה כמו שציינת, אנחנו בשבילנו משתמשי האינטרנט בישראל, במערב, רשתות חברתיות, טלפונים סלולריים, הגישה אליהם היא דבר מובן מאליו. ומבחינתנו המחשבה שיכול להיות איזשהו מקום בעולם, איזושהי מדינה שאוסרת על אזרחיה לשלוח אס-אמס, מונעת מהם את האפשרות הטכנית הזאת, או סוגרת מאות אתרים ורשתות חברתיות בינלאומיות, זה לפעמים בלתי נתפס ובלתי מתקבל על הדעת. לכן, כמו שציינת בתחילת החודש, היו שני אירועים כאלה באותה מדינה בטאג'יקיסטן, שבאחד נסגרו כ-200 אתרים, חלקם זה אתרים בינלאומיים, אתרי רשתות חברתיות בינלאומיים, ובאירוע השני, ממש טכנית, נסגרה האפשרות למשלוח אס-אמסים במדינה. הטעם לזה, זה הפגנה מתוכננת אנטי-ממשלתית שהייתה אמורה להיערך בעשירי בחודש, בעשירי באוקטובר. וכדי להיערך לזה, אותו ממשל, שכמו שאנחנו יודעים מאזורנו, מה שנקרא מהפכת הפייסבוק, וגם באיראן, יודע את עוצמתן של הרשתות החברתיות, יודע את עוצמתן של הרשתות הסלולריות, של הטלפונים הסלולריים, הקדים תרופה למכה וחסם את אותן הרשתות החברתיות, חסם את היכולת לשלוח הודעות שכאלה. אז זה חידוש ברמה הבינלאומית? כן ולא, כלומר, אנחנו יודעים על כך שבאמת השכם והרב יש מדינות ברחבי העולם שסוגרות שירותים כאלה ואחרים בפני האזרחים שלהם כדי למנוע מהם גישה
בין אם לחומרים שהם מטעמים פוליטיים, כלומר אתרים אופוזיציוניים וכדומה, אתרי חדשות, או מדינות כמו במזרח התיכון חלקן, שמונעות גישה לאתרים מטעמי מוסר, ואנחנו מכירים דברים כאלה, אבל כאן אנחנו באמת גם כן חסימה מטעמים פוליטיים, כדי למנוע יצירת הפגנות אנטי-ממשלתיות באותו תאריך 10 באוקטובר. כן, צריך אבל להגיד שהחדירה של הרשת למדינה הזאת היא בין המדינות הנמוכות בעולם, פחות מאיראן, פחות מסוריה, פחות מתימן, כלומר אולי בגלל שזה לא כל כך נפוץ, לא מרגישים האזרחים את החיסרון של זה. אכן כן, ואכן מדויק מה שציינת, שבאמת כשאנחנו מדברים על הגבלות או מניעת השימוש באינטרנט במדינה שכזאת, אז כמו שציינת, חשוב מאוד לשים את הדברים בפרופורציה, כשאנחנו מדברים למדינה שלפחות בדצמבר 2013, שיעור חדירת האינטרנט בעמד על 16% בלבד, זה נמוך בכל קנה מידה, זה חצי אם לא שליש משיעור זה בקרב יתר מדינות אותו אזור, מה שקרה מדינות, כל מדינות הסטן, הסטניות, וגם בקרב מדינות המזרח התיכון. אנחנו מדברים על איראן כמדינה שתולה אנשים ברחובות ממנופים, אבל עדיין, 55-56%, אכן כן. דוקטור טל פאבל, אני רוצה לשאול אותך, בזמנו התבדחנו השדרים על עמית שלנו שאמר פעם בשידור, תביא לי את המאחראי על האינטרנט, אני רוצה לדבר איתו. אז בטאג'קיסטן זה אפשרי למצוא אחד כזה, הוא יכול להסביר מה הוא עושה. אז כן, שזה באמת מעניין שמצד אחד, זה נורא מעניין את הדואליות הזאת, שמצד אחד אין דבר כזה בהכרח מנהל אחד לאינטרנט. כן. מצד שני, מתוקף היות מדינה שולטת על תשתית התקשורת, תשתית הטכנולוגיה, ולפעמים גם על התכנים באמצעות רישיונות, באמצעות הסדרה כזאת או אחרת, אז בהחלט למדינה יכולה להיות את האפשרות לשים את האצבע על השלטר, בין אם מבחינה טכנולוגית, בין אם מבחינת תשתית, בין אם מבחינת אפילו מבחינת היכולת של רמת קרוא וכתוב והחינוך. כי אם מדינה באופן קבוע שומרת על סף נמוך של קרוא וכתוב, היא יכולה אוכלוסיות שלמות למנוע את הגישה מהם לאינטרנט. לסיום אני רוצה לשאול אותך, הייתי בזמנו בסיור בסין ולא הצלחתי לגלוש לפייסבוק שלי, ונדמה לי שעד היום סין לא מאפשרת גלישה בפייסבוק. איך הם עושים את זה? טוב, שם זה מה שנקרא The Great Firewall. יש באמת פעילות ענפה לסגירה של או הגבלת גישה של האזרחים לאתרים שונים, ונצא בהקשר זה שני דברים. א', באמת יש, נקרא לזה, העתקה במידה רבה של כל הרשתות החברתיות הפופולריות למסגרות סיניות, סדר להניח מפוקחות, שהן ירכזו את הפעילות המקומית שבהם, מה שנקרא, אנשים יהיו ולא ברשתות זרות.